שלום, תודה רבה שחזרתם. בהדרכה הקודמת דיברנו על הכנת הפודלר עם קיפול של 3, שנכנס אחד בתוך השני, הסברתי לכם על הפריסה. פה אני אסביר איך לעשות פריסה לפודלר סטנדרטי עם קיפול ל2. יש שתי סוגים של פודלרים כאלה, פודלר עם כיס אחד או פודלר עם 2 כיסים. אני אסביר איך עושים את זה עם 2 כיסים. אז שנתחיל. פתחתי קובץ חדש עם דף עם פליט של 2 מילימטר, ואני מתחילה ליצור את הריבוע שיהיה שטח העבודה שלי. עכשיו, גודל של דף זה 2.10 על 2.97, נגיד על 3. עכשיו, פה אני רוצה בגובה להוסיף עוד סנטימטר אחד, עוד 10 סנטימטר, כדי שיהיה לנו את הכיס בגודל של 10. אפשר גם לעשות אותו בגודל של 7 או בגודל של 6, אבל עדיף לעשות אותו בגודל של 10. פה אני רואה שנתנו גודל של 7. אתם יודעים מה? בוא נעשה אותו בגודל של 7. מה שאפשר יהיה לעשות עם הכיס, להדפיס עליו הסברים על החברה, או לשים שם את הכרטיס הביקור, לרוב אין שם גרפיקה. אז כמה שפחות שטח זה יתפוס, יותר טוב. בגלל שהרוחב, הגובה של כרטיס ביקור זה 5, לא יכולים לעשות את הכיס עצמו יותר קטן מ5, כי זה לא יוכל להכיל את כרטיס הביקור. צריך להיות 6 ומעלה, עדיף 7 ומעלה. הגודל הסטנדרטי זה 7 סנטימטר. והרוחב, אני רוצה לתת לו קצת יותר ספייס, אז אני אומרת שגודל של דף לרוחב יהיה 0.2, 5. אני מכפילה את זה ל2, אז יוצא לי 4, 3. עכשיו, חוץ מזה, יש לנו פה כיסים. כדי לעשות את הכיסים, אנחנו צריכים להדביק אותם לפודלר. אז אנחנו צריכים לתת להם קצת מרווח לדבק. אני נותנת מרווח, אפשר לתת אותו סנטימטר או 2. בואו ניתן אותו כסנטימטר. 1 מכל צד, יוצא 2, 2 פלוס 3, 5. מתמטיקה פשוטה. אתם עוד מעט תראו את זה, איך שזה מתחלק בדף, ותבינו בדיוק על מה אני מדברת. אז זה הגודל המקסימלי של הדף, אנחנו כרגע נשנה את הקנבס גם לגודל הזה. אז יצרנו את הקנבס בגודל הרלוונטי, וכמו שאתם מכירים אותי, אני יוצרת ישר את השכבות הנחוצות, שזה רקע. זה כבר כהרגל אצלו. שכבה נוספת שאני יוצרת זה הגיידס. כרגע אני אשאיר אותה, אני רוצה טוב, אני אבחר אותה שחור, כמו שעשיתי גם קודם. אבל הפעם, בגלל שאנחנו עושים את הפריסה, אני לא הולכת להתעסק, אני הולכת לעשות את הגיידס והפריסה באותה שכבה. אז אני יוצרת את השכבה ואני קוראת לה שטנץ. שטנץ זה החיתוך. מה שזה אומר שכשאנחנו הולכים להביא את זה לבית דפוס, אנחנו רוצים לעשות 1,000-2,000 פודלרים, אנחנו לא מתכוונים לחתוך אחד-אחד. אנחנו נבקש שיכינו לנו שטנץ. שטנץ זה סכינים שירדו על העבודה ויחתכו אותה בדיוק במקומות המוגדרים.
ובגלל שזה לא יהיה ישר, אז הם יצטרכו להכין לנו פלטה של השטנץ. יש שתי אלמנטים שחשוב להתחשב כשאנחנו עובדים עם שטנץ. יש את השטנץ שזה קווי החיתוך ויש את הביג שזה קווי הקיפול. הביגים יוגדרו כקו מקווקף, השטנצים יוגדרו כקו ישר. כמו שעבדנו עם ה-UV, אנחנו נגדיר לו שכבת צבע נפרדת. אנחנו חייבים לעשות אותו גם באוברליי, וגם אנחנו נצטרך להגדיר אותו כצבע ספוט. אז נתחיל. ככה. חשוב לנו לדעת קודם כל את ה7 סנטימטר. אופס. 7. לא 7 מילימטר. באמצעות קונטרול R אני מוציאה את הסרגלים ומוציאה סרגל פה. זה יהיה הקיפול. דבר נוסף שזכרתי, רוחב הדף שהגדרתי היה טוב, בסדר, בוא נגיד החלקים של הדבק. ואנחנו מציעים עוד רולר אחד, לשים אותו בדיוק באמצע. ואנחנו סיימנו עם הרולרים, עם הגיידס. ועכשיו אנחנו מתכוונים לעשות את הפוטלר עצמו, קונטרול 0, כדי לראות את כל המסך. אוקיי. הריבוע הזה יהיה ריבוע, כי אני לא צריכה פה קיפולים מיוחדים, דברים נוספים. זה יהיה הפוטלר עצמו, הגודל המרבי אחרי שאנחנו נקפל אותו. אחר כך אני רוצה שפה יהיה הגלגל כזה. אז בוא נעשה את זה ככה כסרגל. תופסים את זה. בוא נוציא את זה. בעייתיות ששכחתי להגדיר זה את הקו. זה מאוד חשוב. נגיד ככה. נגיד שאני מרוצה מאיך שזה נראה. ודבר אחרון ששכחתי לעשות זה לא. שתי הנקודות האלה נמשוך עד הסוף.
Ctrl C. Ctrl C, Ctrl V. בגלל שיש לנו את הגריד, זה לא משנה אם אנחנו עושים את זה ככה, אנחנו לא חייבים להפוך את זה, למרות שלהפוך זה יהיה הרבה יותר טוב. אוקיי, זה יושב בדיוק על הגריד, ואנחנו רוצים לתת כאן קצת מרווח. אני רוצה לתת מרווח של סנטימטר, אפילו פחות. 2 מילימטר. המרווח הזה חשוב כדי שהקיפול ילך טוב, ולא כשלכיסים אין מרווח, הם יתקמטו אחד בתוך השני. וכשיש מרווח הם לא יתקמטו אחד בשני. כמו שאתם רואים, גם בקובץ הזה הם נתנו כאן מרווח. הם נתנו כאן קצת יותר גדול ממה שאני נתתי, אבל גם 2 מילימטר זה בסדר גמור. ומה שאנחנו עכשיו עושים, אנחנו מוצאים את הגיידס מהבחירה רגע. איפה הגיידים? נמאס לי להתעסק איתם, ננעל אותם. ואת כל השאר הקבצים, רק שנייה, עושים אותם כאחד. בואו נסתיר קודם כל את הגיידים, שלא יפריעו לנו. ונהפוך את הכל לשטח אחד. וזהו. זאת פריסה שלנו. זה השטנץ. אבל סיימנו. קודם כל צריך להגדיר את השטנץ. בוחרים בשחור, צבע חדש, שטנץ. ספוט קולור. שיהיה חזק. וזהו. חוץ מזה צריך גם לעשות את הביגים, לא לשכוח. אנחנו לא צריכים לזה להגדיר צבע חדש, אנחנו פשוט צריכים ליצור אותם. אז אנחנו מעבירים פה ביג אחד, בזה שאנחנו נכנסים לסטרוק, אנחנו יכולים פה להגדיר אותו כמקופקף. צריכים גם לעשות את הקפקוף באמצע. היה לנו פה זה בסדר שזה הולך לשני, זה לא נורא. קפקוף נוסף יהיה לנו פה. פה. ופה באמצע. שנייה, אני כבר אראה לכם איפה. אפשר לעשות את זה פשוט ככה. פשוט מעבירים קו באמצע. וזהו.